הסיפור הבא מתחיל בדיוק לפני 40 שנה. משפחת פליקסברוט בדרך לחופשה משפחתית באילת, כשבכביש הערבה משאית צבאית מתנגשת במכונית המשפחה. האבא ואחת האחיות נהרגים. האח הצעיר גיא, שהיה אז רק בן 5, שרד את התאונה הקטלנית ומנסה לאתר בשנים האחרונות ללא הצלחה את נהג המשאית שהתנגש בהם חזיתית. אסף אופיר יצא יחד איתו למסע החיפוש כדי לסגור מעגל וגם כדי לומר לנהג שהוא סולח לו, כי הוא בכלל לא אשם. זה עדיין הזוי כאילו אני כבר לא בן 5 ועדיין כתוב אותו דבר וזה עדיין נראה אותו דבר והם לא זזים. יצחק פליקסברוט נספה בתאונת דרכים יחד עם ביתו מיכל, והוא בן 44, ועל אחותי מיכל כתוב מיכל פליקסברוט, נלקחה מאיתנו, בת 13 אביבים, ואמא שלי שמה באמצע אבן שתחבר אותם. יש אירועים בחיים שלא משנה כמה זמן יחלוף, יזכרו כאילו קרו היום בבוקר. תגיד, אז כמה שנים עברו? אז יום שישי האחרון עברו 40 שנה, בדיוק. וכמה אתה היית כשהם נהרגו? 5.5, אפילו לא. אתה בכלל זוכר אותם? כלום, שום דבר. אבל מערכת היחסים של גיא פליקסברוט עם הטרגדיה שעיצבה את שארית חייו כבר בגיל 5 דומה יותר למשחק מתעתע של חתול ועכבר. מה זה זיכרונות? אתה כבר לא יודע אם זה סיפורים שסיפרו לך וכבר התמדת את זה בתור זיכרון, או שזה זיכרון שלך, אז... שנים המחשבות האלה אינן מרפות ממנו. מה בדיוק קרה שם? שנים שבהן הוא אוסף כל פיסת מידע בניסיון להשלים לעצמו את הפאזל, ועכשיו, ביום השנה ה-40 לתאונה שלקחה ממנו מחצית ממשפחתו, הוא החליט שהגיע הזמן למצוא את החתיכה האחרונה. שמי גיא פליקסברוט, ופורים הזה ציין 40 שנה לתאונת הדרכים שכל משפחתי עברה, ובה איבדנו את אבי ואחת מאחיותיי. אנחנו נשמח לפגוש את נהג המשאית שהיה מעורב בתאונה על מנת לסגור מעגל ולעשות תהליך של סליחה וריפוי. אנחנו ארץ קטנה, ובטוח מישהו מכיר מישהי שמכירה מישהו. אז תגיד, מה קרה שעכשיו נזכרת בזה? אז אבא שלי היה בן 44. תמיד כתוב, תמיד ידעתי. ועכשיו, כשאני הייתי בן 44, אז אמרתי, וואו, עכשיו אני בגיל שלו. וזה היה כזה, אתה יודע, אתה מגיע לקצה העולם, ועכשיו אתה נופל? אני רוצה לשמוע את הסיפור שלו, ואני רוצה שהוא ידע שאני סולח לו. כי הייתי חייב לסלוח לעצמי, הייתי חייב לסלוח לאבא שלי, שהרג את אחותי, והייתי חייב להגיע למצב של סליחה, כדי לנוע הלאה. ב-19 במרס 1981 יצאה משפחת פליקסברוט מחיפה לחופשה באילת. כמה קילומטרים מצפון ליוטבתה בכביש הערבה התנגשה מכוניתם במשאית צבאית שחצתה אותה לשניים. זה הסוודר שאני סרקתי. אני לא יודעת איפה צולמה התמונה הזאת. זה בעלי וזה בעלי, זה בבת מצווה שלה. עוד כמה הייתה? 13. תגידי, זה אני או שגיא מאוד מזכיר אותו? גיא מאוד מזכיר אותו. אנחנו, כשנסענו לתאונה, זה היה פורים, היה חמסין קשה, והיינו אמורים לעצור בעומר. יש לי שם חברים. ואנחנו נסענו עם עוד זוג חברים, והם לא רצו ונסענו. וכל החיים, זה לא עוזב אותי עד היום, אילו היינו עוצרים בעומר, אולי זה לא היה קורה. אתה לא יכול להחזיר את הגלגל האחורנית, אבל זה מנקר לי כל החיים. כל החיים. הזיכרון ילדות הראשון שלי לצערי זה להיות בבית חולים, ולא ראיתי טוב, כי יחס לי המון חול העיניים, כאבה לי גם הלחי, כי היא הייתה שרופה מהכביש, ואני זוכר ששאלתי איפה אבא ומיכל. ואף אחד לא זוכר מה קרה שם בעצם? לא, היה מריבות בין ילדים כמו שתמיד קורה, 4 ילדים, ובאיזשהו שלב העניינים קצת נרגעו כשאח שלי עבר קדימה, והייתה איזו רגיעה באוטו. ואז אני שמתי כרית על הברכיים וישנתי ככה. כנראה לא הרבה זמן אחר כך מצאתי את עצמי על הרצפה, מסתכלת ימינה ושמאלה, לא מבינה איפה אני. לפני רגע הייתי באוטו עם כל המשפחה שלי, אני מרימה את הראש, אני רואה אמבולנסים, אני רואה אנשים, אני רואה היסטריה. אז גם את לא זוכרת את הרגע הזה שבו משהו... לא, את הקלש עצמו לא. זה כן, אז אתם יודעים מה קרה שם לך? לא, לא.
איש מארבעת השורדים לא זוכר את רגע הפגיעה, ומלבד מה שנותר מסלילי מצלמת 8 מילימטרים הישנים של אביו, לגיא הצעיר שבאחים, לא נותרו כמעט זיכרונות ממשפחתו המקורית. לפני 10 שנים הוא עזר אומץ והחל ללקט את המידע שחסר לו מכל מי שהיה לו משהו לתרום. נסע איתנו עוד משפחה, שהם היו מאחורינו, והם היו עדי ראייה. אז כן, אני יודע להגיד מה קרה. אבא שלי עבר לנתיב הנגדי 2 קילומטר צפון על יוטבתה או באזור הזה. אולי הוא ניקר, אולי הוא מצמץ, לא יודע. ופתאום הופיעה מסעית צבאית ענקית. והמסעית נכנסה בנו כל כך חזק, שזה היה תאונה מחרידה, היא קרעה את המכונית ל2. חלק הקדמי המשיך לתוך המסעית, בגלל זה אבא שלי נהרג במקום. אמא שלי ואני, על אף חגורות הבטיחות, עפנו החוצה. התאונה הייתה בעצם באשמת אבא? כן, כן, כן. הוא היה בנתיב הלא נכון. ואף אחד לא יודע למה בעצם. בדיוק. שלום גיא. שלום ספי. בן כמה היה הנהג הזה אמור להיות היום? לפי דעתי הוא תחילת שנות ה-60 שלו, הוא היה איפשהו בתחילת שנות ה-20, זה היה לפני 40 שנה, וגם אם הוא רואה או שומע עכשיו, אז אני רוצה להגיע אליו כדי לסגור מעגל, וגם כמה שאפשר להוריד ממנו את הטראומה שהיא לא הייתה באשמתו. מי שנהג במסעית שפגע ברכב של המשפחה היה חייל צה"ל צעיר. מיד לאחר התאונה הוא ניסה להגיש לבני המשפחה עזרה ככל שיכול, ומהזירה נלקח לתישול במשטרת אילת. זה כל מה שהוא יודע. אתם שמעתם על הרצון שלו למצוא את הנהג עכשיו? כן. מי שהדליק פה את כל הבעירה ואת כל זה, זה הוא. אני מוכנה להודות בפה מלא שהחיתות הזה עושה לי רע. יצרתי לעצמי איזושהי חומה שאיתה אני חיה, והחיתות הזה מעלה לי שוב פעם הכל בצורה מאוד מאוד קשה. גיא, אז למה כל כך חשוב לך למצוא אותו? אני רוצה להגיד לו שזה... קודם כל אני רוצה להגיד לו שאנחנו בחיים. לא כולם מתו. אמא שלי המשיכה הלאה, היא מורה נערצת של אלפי תלמידים. אחותי הגדולה היא פרקליטת על במחוז חיפה. אחותי השנייה היא מטפלת בחסד. אני מחנך. אז קודם כל אנחנו בחיים. זה לא מגליד. נקודה. ולא משנה אם אתה תחטט או לא תחטט, אבא שלך ואחותך לא יחזרו לחיים. אני לא מנסה נקודה. לחיים. אי אפשר גם. זה לא עוזב, רק לומדים לחיות עם זה. זה הכל. וזה לא מפסיק, וזה לא יותר קל, שום דבר מהדברים האלה. אתם ניסיתם להוציא את התיק מבית המשפט? לא, לא. אני ניסיתי להשיג את התיק מהמשטרה, הוא לא נגנז, הוא בוער. בית המשפט, לא חשבתי על זה. לפני שבועיים התלווינו אל גיא לפגישה עם נתי להב, חוקרת פרטית שעומד מאחורי הפיצוחים הגדולים בתוכנית אבודים. נראה היה שבשבילה למצוא את הנהג זו משימה פשוטה למדי, אבל כבר בהתחלה היא הנמיכה ציפיות. אני כבר את קיבוץ יוטבתה חפרתי מכל הכיוונים, וזה, הקצה חוט הזה נסגר לנו. מי שהיה נהג האמבולנס הוא נפטר, וגם אין להם רישומים, ככה שבכלל. כולם אומרים שהם לא מצליחים למצוא שום דבר. אני אומרת לך, אני מצאתי חסידי אומות עולם מצאתי את הנכדים שלהם, להביא אותם לישראל, לא אחרי 40 שנה, הרבה יותר, 70 שנה אחרי. המקרה הזה, כל מקום שאני ניגשת אליו, הדלת נסגרת בפניי. אתה פונה למשטרה ואומרים לך, אין תיק, בוער. חברת הביטוח, אין לנו מסמכים, אין לנו את... איפה כתב תביעה? אין. איפה היה זה? אין. כל מקום שאני הולכת, סוגרים לי את הדלת. מישהו במדינה הזאת יודע על הסיפור הזה, והוא יודע מי הנהג. אני לשם בדיוק מכוונת. שמישהו יגיד, אני מכיר את זה, אני זוכר את זה, הוא היה חייל בבסיס שלי. יכול להיות שהוא לא, אולי לא הטראומה מונעת ממנו להגיע ולהגיד זה אני. יכול להיות שהאיש הזה לא נמצא יותר בין החיים. עכשיו, במקרה הגרוע, הטראומה אולי עד כדי כך גדולה, שגם המשפחה הקרובה שלו לא מודעים למקרה הזה. גיא, אתה חשבת עליו במהלך השנים? בטח. אני מדמיין מישהו שמופיע לו מכונית מול העיניים. והוא לא נוהג בקורקינט, הוא נוהג בסמי טריילר. והוא מנסה אולי לבלום. הוא מנסה אולי לסטות, אין לו ליד, כביש הערבה אין שוליים. הוא מנסה לעשות משהו והוא לא יכול. והוא רואה בן אדם מת, והוא יודע שמישהי נהרגה, והוא קורא בחדשות, אין, זה משקל עצום.
אין לזה מנוח, ואני בטוח שאין לזה מנוח. אם הוא נהג אחר כך, אם הוא רואה מכוניות, אין. אתה מוכן לאופציה הזו שאולי הוא לא ירצה לפגוש אותך? כן. כן. יש מצב שזה, כמו שנתי אמר, שזה יפרק אותו. כי הוא לא רק ידבר על זה ויזכר, הוא יהיה שם. אולי הוא לא יוכל לעבור את המנהרה הזאת, כי הוא צריך לעבור דרך הרבה חושך, להגיע לצד שני. יש מצב שהוא לא... אהלן. מה העניינים? בשבוע שעבר הם נפגשו שוב כדי להתעדכן בהתקדמות החקירה. אין גורם שאני לא חקרתי, אין מקום שאני לא הגעתי, אתה לא יודע איזה מקומות הזויים הגעתי בחקירות שלי. משרד עורכי הדין, עוד פעם הפכו את כל המשרד, ניירו את כל האבק, אמרו לי, נתי, חזרנו מלאי אבק, לא מצאנו כלום, חיפשנו בקלסרים. משרד הביטחון, בכירים במשרד הביטחון, בכירים בצבא, מה הם לא עשו כדי למצוא? מדהים. מדהים, זה... עד שיום אחד קיבלתי טלפון. ואמרו לי, מצאנו. באמת? כן? מצאנו את הנהג. זה... אז הוא נשוי, והכל בסדר איתו. יופי. ויש לו 2 ילדים. הוא לא סיפר את זה מעולם. וואו. לנפש חיה. זה היה נצור בליבו עד אתמול. אתמול? כן. יו. אני יכול להגיד לך שהוא מחכה, תתקשר אליו. וואו, 40 שנה וטלפון אחד. זה הזוי. אני אשמח מאוד. לא מזהה את המספר, למה שיהיה? כן, יכול להבין. בסיועם של חיילי ומפקדי יחידת מצ"ח הצליח הצוות של נתי לאתר את שמו של נהג המשאית בתוך ערימת הנהרת האינסופית של הארכיון. לבקשתו, אנחנו לא נחשוף את זהותו. 40 שנה הוא שומר את הסוד הזה לעצמו, לא מצליח לספר אפילו לאשתו ולילדים על מה שקרה. שלום. שלום. אני די רציתי את השיחה הזו, אבל לפני כמה שנים טובות, לא... כן. האמת שלא ידעתי מי ניתן לי, שלפני השחרור שלי, הגעתי לקצינת קישור שלנו בבסיס, ודי רציתי לנחם את המשפחה, לא ידעתי. אז אמרו לי, למה לך להיכנס לזה? וואו. לא יודע, ואז כשאמרתי את המילים האלה, את הדברים האלה, אני פשוט ירדתי מזה. ותמיד, תמיד, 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 הייתם לי בלב ובראש. אני הייתי בן 5.5 כמעט. אני זוכר אותך. את שאר המשפחה אני לא זוכר, אבל אותך אני זוכר, כי היית צבוע לגבי שמה. נכון. אני זוכר שילד קטן, בגיל 5-6, שיער שטני כזה מטולטל, ובאתי לראות, הסתכלתי עליך, ראיתי שאתה בוכה, מה, כולי עכשיו צמרמורת. ראיתי אותך בוכה, אמרתי, משמיים. התמונה הזו לא יצאת לי מהראש, עד היום התמונה לא יצאת לי מהראש. מאז לא ביקרתי באילת. וואו. למה שניסו לשכנע אותי משפחה, אשתי והילדים והאחים. כי לא יכולת לנהוג שם, נכון? ממש לא. לא לראות את כביש 4, לא לשמוע את כביש 4. אמא שלי מאותו יום, אותו דבר. תגידי, נוכל לעשות את השיחה הזו בארבע עיניים? כן, אני מאוד מאוד אשמח. מתי שאתה אומר, אני שם. 40 שנה מאז התאונה ההיא בערבה, ונראה שגם אלה ששרדו ממנה מעולם לא עזבו את המדבר. בסוף השבוע האחרון, עם צאת חג הפסח, פגשו גיא ומשפחתו בפעם הראשונה את נהג המשאית, הפעם בלי מצלמות. לקראת יום הזיכרון השבוע הם ביקשו שנזכיר גם את ההרוגים הרבים מדי בתאונות הדרכים, ונזכור גם אותם. תדע לך שהשיחה איתך ממש החזירה לי המון אמונה, כי אני עושה את המסע הזה לבד, שנים, עם רצון על לסגור מעגל, בשבילי אבל גם בשבילך. אז כן, בוא ניפגש, ואחרי זה יאללה, ניקח נהג פרטי וניסע לאילת, ביחד. לא, ממש לא. כן, בסדר, נטוס, עזוב אותך, נטוס.
והילד קם מהכביש. הוא קם מהכביש.